ראש הממשלה בנימין נתניהו הגיע היום לוועדת הכלכלה להסביר מדוע מתווה הגז חיוני למדינת ישראל. בזה אחר זה חברי כנסת שאלו אותו שאלות קשות, למורת רוחם לא לכולן הם קיבלו תשובות. לאורך הדיון נתניהו דבק בהיבט הביטחוני מדיני, תחילה לכתבתו של יניר קוזין. סעיף 52 השנוי במחלוקת הביא למחזה יוצא דופן. ראש ממשלה שבא לדבר בפני ועדה בכנסת ולענות על שאלות. יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת איתן כבל, לא הסתיר כבר בפתיחה את דעתו על המתווה. אני אומר בפה מלא שחובה לעשות את כל אשר נדרש כדי לעצור את המתווה העקום והרע לאזרחי ישראל. ראש הממשלה התבקש לתת הסברים ביטחוניים ומדיניים להפעלת סעיף 52 בנושא הגז. נתניהו, שהוא גם שר החוץ בפועל, פירט את היתרונות במדיניות החוץ שיצמחו לישראל ברגע שתייצא את הגז לשכנותיה במזרח התיכון. מדינה שמייצאת דברים קריטיים לסביבה או למדינות אחרות, יש לה הרבה יותר עוצמה. המדינה לה מייעד המתווה את מרבית ייצוא הגז עם מצרים. יחד עם זאת, אמש הודיעה ממשלת מצרים כי היא מקפיאה את ההליכים עם ישראל בנושא ייבוא הגז לאחר שנכנסה בבוררות בינלאומית. אתמול סיכנתי עם ממשלת מצרים שאני אשלח שליח מיוחד לקהיר כדי לקיים דיון עם המצרים במטרה להשיג פתרון לאתגר שנוצר. ועד שהאתגר הזה ייפטר, נתניהו מייעד את הייצוא למדינות נוספות. אנחנו מעוניינים בייצוא גז לפלסטיני, אנחנו מעוניינים בייצוא בכלכלות שם אגב, אנחנו מעוניינים לייצא לירדן, ליוון, למצרים, לקפריסין, ראש ממשלת יוון. אגב, הוא בא הנה, ועל מה הוא רצה לדבר? על הגז. והקפריסאי בא הנה, ועל מה הוא רצה לדבר? על הגז. אחד הטיעונים שעלו שוב ושוב בדיוני הוועדה הוא הצורך בהנחת צינור גז נוסף ממאגר תמר הפעיל, והסיכון שבהישענות על צינור אחד. נתניהו מאמין שהצינורות הן לא העניין. הדבר המרכזי בעיניי זה האסדות, היתירות של האסדות. יכול להיות לי אסדה עם המון צינורות. אם פוגעים באסדה זה לא מעניין כמה צינורות יש לו. הכל הולך. אנחנו בעד יתירות של צינורות, אבל זה לא הדבר העיקרי. בסוף צריך לגמור את זה. צריך לגמור את זה ולעשות. העולם לא מושלם. אבל אני חושב שההסכם הזה הוא ההסכם האופטימלי. לא אידיאלי, כי אין דבר כזה. חברי הכנסת שהתאפקו וכמעט ולא התפרצו לדבריו של ראש הממשלה, פתחו בסדרת שאלות שבסופן ציפו גם לקבל תשובות. כיצד היציבות שהמתווה הזה מבטיח לחברות דווקא יסייע למדינת ישראל להתמודד אל מול חוסר היציבות הגיאופוליטי? יכול להיות שאם כבר היו ממנים ממונה על הגבלים עסקיים, היית יכול להעביר את זה בדרך המלך? מכל הדברים האלה מסתמן שאתם בעצם מפקירים את הביטחון האנרגטי. האם אתה מתכוון להודיע למצרים על ויתור על אותם 1.8 מיליארד דולר? אני אשמח לקבל תשובות לשאלות שלי. סליחה, אני נותן לך תשובה, את שאלת, מותר, את שאלת מה שאת רוצה, ואני עונה כדרכי. אבל אני רוצה להגיד לך דבר נוסף. אני רוצה להגיד לך מה שיש פה. הדגשה במקום. כן. כדרכי אני עונה על מה שאני רוצה. לטענת חברי הכנסת מהאופוזיציה, ראש הממשלה אומנם הקשיב לשאלות, אך לא באמת ענה עליהן. אני מבין, הקשבתי לשאלות שלך, את צודקת, הוא לא ענה על השאלות שלך. גם לשאלות שלי. סליחה, אבל נכון, אבל אנחנו מתקדמים. מה לעשות, סליחה. חבר הכנסת עיסאווי פריג', אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. אני קורא אותך לסדר פעם שנייה. אני קורא אותך לסדר פעם שלישי. צא החוצה. רמבו, צא בבקשה. תודה, תודה. תודה, בבקשה. צא בבקשה החוצה. צא בבקשה, תודה. וכשבתוך חדר הוועדה הרוחות נרגעו, אולי הקולות שהגיעו מהפגנה שנערכה מול משכן הכנסת הצליחו לחדור אל תוך החדר. מתווה טוב לעם זה מתווה שיש בו ביקוח של מקסימום $3. זה מתווה שמחבר את המפעלים לגז הטבעי. זה מתווה שדורש שיהיה עכשיו צינור שני מתמר. זה מתווה שמבטל את סעיף היציבות הרגולטורית. המתווה שקיים כרגע הוא לא מתווה נכון, ואנחנו דורשים לבטל אותו ורוצים מתווה חדש. תהליך ההיוועצות עם ועדת הכלכלה הסתיים. הוועדה תגיש את חוות דעתה לשר הכלכלה נתניהו במהלך השבוע הבא. אז גם יעבור הכדור למגרש הבא, האם מתווה הגז עובר את מבחן בגץ.